היא מתנוצצת לו, היא כאילו מתבטאת אצלו, הוא רואה אותה במורפל, אז הוא שואל כל מיני שאלות כאלה, איך לחייך לעצמי, איך לעלות בחרדה, כל מיני שאלות כאלה, אבל השאלות האלה זה בעצם צורה של שאלה יותר פנימית. כל השאלות שבן אדם שואל, זה ביטויים של איזו שאלה יותר עמוקה. כי לך אני אראה מה ההוכחה. כי אם נגיד, הוא נגיד שואל אותי איך לחייך לעצמו, דוגמה, ואני אראה לו, אז מה, יגמר לו השאלות? לא. יהיה לו עוד שאלה, יהיה לו עוד שאלה, אני אומר, לא, אוקיי, כדי לחייך לעצמך, ככה. אז קודם כל נשאל אותי, איך עושים את הככה הזה? בוא, אני אראה לך, לחייך לעצמך, תדגדג את זה, איך תדגדג את עצמי? אז אנחנו נראות לרוץ מלופים, ודבר נוסף, נגיד שאני אגיד לו איך לחייך לעצמו, אז עכשיו הוא אגיד, טוב, עכשיו רע לי מזה שאני לחייך לעצמי. איך אני יכול להפסיק לחייך לעצמי? אבל לא משנה, אם איזה תשובה הוא יקבל להמשיך לשאול עוד שאלה. ואתה גם הוא ישאל איך לעשות את מה שמוביל ללחייך, וגם אם הוא יצליח לחייך, אז הוא אגיד, טוב, עכשיו אני בבעיה, עכשיו אני רוצה לדעת איך אני יכול לא לחייך לעצמי, כי גם בלחייך יש חיסרון. לכן השאלה תמשיך בכל מקרה. עכשיו למה? כי הוא שואל את השאלה הלא מהותית. עכשיו אתה, אני אומר כעיקרון, שאתה שאני אגיד, איך לעלות בחרדה, תעשה תחת, ואז יש לך שתי שאלות, אחד, איך לעשות את הככה, שתיים, אם אתה תצליח בסוף לא להיות בשום חרדה, גם אז תהיה לך שאלה, תגיד, טוב, איך אני חוזר לחרדה מחדש, אני רוצה גם שכן תהיה לי חרדה. אבל אני חושב שתשאל את זה, אבל יבוא יום, כשתצא מהחרדות, שאתה נשאל אותי, טוב, עכשיו איך חוזרים אליהם? אוקיי, ואז יש שם שאלות... לא משנה, יש בכל דבר חיסרון, שיש לך חרדה שבעיה ושאין לך חרדה שבעיה, תמיד יש בעיה, כלשהי. ולכן, מה שאני אומר, זה שבסופו של דבר, בן אדם צריך לחפש שאלה, שכשהוא יקבל עליה תשובה שלא תישאר לו יותר שום שאלה. זאת אומרת, אם אתה שואל שאלה, תשאל את עצמך, אם אני אקבל תשובה לשאלה הזאת, האם לא יהיה לי יותר שאלות? אם לא, אז מה אני אומר, זה משנה, אני בכל מקרה נתקע עם שאלה בסוף. לכן, אם אתה כבר מזיע ומתאמץ עם שאלה תשובה, לפחות תשאל את עצמך, אם אני אקבל תשובה לשאלה הזאת, האם אני חושב שבסוף לא תהיה לי שום שאלה? זאת אומרת שהשאלה המהותית שאתה צריך לשאול את עצמך היא, מה השאלה? השאלה המהותית שאתה צריך לשאול את עצמך, זה מה אני צריך לשאול את עצמי. זה לא משהו שאתה צריך לשאול, ואם אתה רוצה תשובה כנה, כל הזמן שבעולם לא מספיק כדי למצוא לך תשובה לשאלה. לא, כן, כל תשובה שניתן לך, תשאל עוד שאלה. שחמן אמר, יש מקיפים שמעל הזמן, שזה המקיפים של החכם של הדור, ככה זה נקרא בחלק ב', ויש לך שאלות שמעל הזמן והמקום. מה? תניין. כן, שאלי, בוא נראה, אולי נמצא את זה. תניין השני בארמית. בסוף עוד מישהו הבין את מה שאני מסביר. לא, אם יש שאלה אחת שהיא הבסיס לכל, אז יש את השאלה, ואנחנו הגיעים אותה, למה אנחנו לא מגשים אליה? אני מנסה להעביר אותך, אולי כי היא תחסל אותך. אולי כי היא תחסל אותך. אתה חושב שהיא תחסל אותך. מצד שני, אם אתה תמצא תשובה לשאלה הזאת, גם לא תהיה לך שאלה, למה אתה לא ניגשת אליה עד היום.
כן, אתה? לא. מי יסביר לו? אתה. לא, נו, תסביר לו. אבל זה עוד פעם, מה שאתה אמרת. אמרתי שכשתמצא תשובה לכל השאלות שלך, אז גם השאלה הזאת... תיעלם. גם היא תיעלם. לא תהיה לי שאלה שם. היא מגיבה אותה. כי אתה אומר את מה שאתה אומר בעצם, שיש איזה מצב, שלמרות שאתה ישות חסרה, אז אם אתה מקבל תשובה, אתה הופך להיות ישות שהיא חסרה. נראה, תקשיב, יש פה משהו מעניין. יש שאלה שלדעתי משהו נעשה... אבל אנחנו אומרים, למעלה מן הכל, למעלה... אוקיי, בוא נקרא משהו בליקוטי מורה בחלק שני. כתוב ככה, יש כמה מקיפים, יש כמה בחינות במקיפים. יש כמה בחינות במקיפים. וזה מתחיל ככה, קודם כל, בוא נראה... בוא נגיד איפה זה כתוב. כתוב בחלק ב' בתורה ז', וזה מתחיל ככה. כי מרחמים ינהגם, היינו מישהו רחמן הוא יכול להיות מנהיג. אוקיי? ואז רבי נחמן מדבר הרבה על הנושא שבן אדם צריך להעמיד תלמידים. בן אדם צריך שיהיה לו כמה שיותר תלמידים. כך כתוב פה. וכל אדם יכול לקיים זאת להעמיד תלמידים. כל בן אדם יכול שיהיה לו תלמידים. איך אתה יכול שיהיה לך תלמידים? כי כששניים מדברים יחד ביראת שמיים, אם אתה מדבר עם מישהו להבין, אזי כשאחד מאיר לחברו באיזה דיבור, נחשב חברו עצמו בחינת תלמיד. אם אתה נגיד מדבר איתו, ופתאום גרמת לו להבין משהו, אז הוא נהיה סוג של תלמיד שלך, ואם הוא גרם לך להבין משהו, אתה תלמיד שלו. ולפעמים נעשה להפך, דיינו, כשאחר כך הוא מקבל מחברו איזה דיבור, אז די נעשה הוא בחינת תלמיד לגבי חברו. עכשיו, רבי נחמן אומר ככה, וצריך כל אדם להיזהר, להשתדל ולעסוק בזה. כל בן אדם צריך לעסוק בזה. להיזהר, להיות זהיר ולעסוק בדבר הזה, להעמיד תלמידים. כי צריך כל אחד לעסוק ביישובו של עולם, שיהיה העולם ממולא מבני אדם. כל אחד צריך לתת כתף ולייבש את הביצות ושיהיה פה, ולגרום לכך שיהיה פה כמה שיותר בני אדם. כמו שכתוב, ומילאו את הארץ, כי זה עיקר יישוב עולם, שהעולם מלא בבני אדם, היינו בבני דעה, כי מי שאין בו דעת אינו אדם כלל. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, מי שאין לו דעת, הוא בכלל לא בן אדם. והמטרה היא שיהיה כמה שיותר בני אדם בעולם. לכן ככל שאתה מדבר יותר עם אנשים, אתה בעצם גורם לכך שיהיה בעולם יותר בני אדם. כי יש בהמה בצורת אדם, ויש אדם. למה לא זה חשוב שיהיה בני אדם? רבי נחמן אומר, היינו, כמו שהאדם מצווה להעמיד בנים בעולם בשביל קיום העולם, כן הוא מצווה להכניס דעת ביראת שמיים בבניו ובתלמידים, כי זה עיקר המצווה, שמצווה להעמיד תולדות לקיום העולם, כי העיקר להעמיד תולדות ממין בני אדם דווקא, ולא ממין בהמות וחיות בדמות אדם. המצווה היא שתביא ילדים שהם בני אדם, לא שהם חיה או בהמה בדמות אדם. על כן, כל זמן, אה? במקום אחר אומר לך, אתה צריך ללמוד לבהמה. על כן, כל זמן שאין מאיר הדעת מבני אדם, כל זמן שאין הדעת מאיר בבני אדם, ואינם יודעים ומרגישים אלוהותו התברך לממשלתו, כל זמן שאתה לא מרגיש אתה אלוהים, אינם בכלל בני אדם. אתה בכלל לא נשאר לבן אדם. מאחר שאין בהם דעת לדעת את השם, שזה עיקר גדר האדם. כל זמן שאתה לא מרגיש אתה אלוהים, אתה לא נשאר עדיין לבן אדם בכלל. כי אם אתה רוצה בן אדם, קודם כל אתה צריך להבין שאתה אלוהים. ועל כן עכשיו העולם כתוב עבורו וכו' וכו', וכל אחד מצווה לדבר עם חברו ביראת שמיים כדי להכניס דעת בחברו, שזה עיקר יישוב העולם וצריך לעסוק בזה, ועוד ממשך ממשך. אוקיי, ועכשיו מה הוא אומר? אחר כך הוא מסביר ככה, על ידי שעוסקים לדבר אחד עם חברו להכניס בו דעת ביראת שמיים, זה בעוד דבר בחלק בית תורה ז' עוד דבר, ועל ידי שעוסקים לדבר אחד עם חברו, להכניס בודה ויראת שמיים ולהעמיד תלמידים כנל, על ידי שבן אדם מדבר עם מישהו אחר, לנסות להסביר לו את ההבנה, על ידי זה נכנסים אורות המקיפים. היינו, שזוכה להבין ולדע את מה שלא היה מבין ויודע מתחילה. אם אתה רוצה להבין את מה שאתה לא מבין, תמצא מישהו, תסביר לו את מה שאתה מבין, תרוקן החוץ את מה שאתה מבין, שצריך לרוקן החוץ את מה שאתה מבין, ייכנס לחדש. כי מה שאדם מבין ומשיג בשכלו, זה בחינת פנימי. כי זה השכל נכנס לתוך שכלו, אבל מה שאין יכול להיכנס לתוך שכלו, דיינו מה שאי אפשר לו להבין, זה בחינת מקיפים. כי זה הדבר מקיף סביבות שכלו.
רבי נחמן, ואי אפשר לו להכניסו בפנים בתוך שכלו, כי אי אפשר לו להבין זאת, מחמת שהוא מבחינת מקיף אצלו. רבי נחמן אומר ככה, יש כל מה שאתה רוצה להבין ואתה לא מבין, נגיד שאתה רוצה להבין איך לחלק לעצמך, איך מושא, לא משנה מה, התשובה, ואתה לא מבין. למה אתה לא מבין? כי התשובה היא מקיפה אותך. יש את מה שאתה מבין זה מה שבפנים, יש את מה שאתה לא מבין זה בחוץ, זה נקרא מקיפים, המקיפים שסביבך. ואחרי שאתה מבין מקיף אחד נכנס פנימה, עכשיו יש עוד מקיף אחר, יש עוד משהו שאתה לא מבין, עוד משהו שאתה לא מבין. עכשיו, רבי נחמן אומר ככה. מקיף כוונה מהות, לא? לא, מקיף הכוונה משהו שמחוץ עליך. מקיף פה הכוונה משהו שמחוץ עליך. משהו שמחוץ עליך. וכשעוסק לדבר עם בני אדם ומכניס בהם דעתו, אם את לוקחת מישהו ולוקחת את מה שאת יודעת ואומרת, אני עכשיו חייבת לגרום לה להבין את מה שאני יודעת, נמצא שנתרוקן מוחו מהשכל והדעת שהיה לו, את כאילו צריכה את כל מה שיש לך בראש להעביר למישהו אחר, כדי לרוקן החוצה, אזי על ידי זה נכנס השכל המקיף לפנים. למה? כי על ידי שנתרוקן שכלו, על ידי זה שיכניס דעת בחברו, על ידי זה נכנס המקיף לפנים, וזוכה להבין מבחינת השכל המקיף, דענו שלהבין מה שלא יכול להבין מלאים מתחילה. צריך לעשות ניקיון. סוג של. סוג של, נכון, אם את רוצה ריהוט חדש, קודם כל צריך להוציא את הריהוט הישן. כן, אבל בפרקטיקה זה אומר שאם את רוצה להביא משהו חדש, הדרך זה לקחת מה שאת יודעת ולמצוא מישהו ולהסביר לו. ואז את תצאי את הבאגים. ודרך זה תבין דבר חדשים, זה הדרך. עכשיו, ויש כמה בחינות מקיפים. כי מה שמקיף לזה הוא בחינת פנימית של חברו, שהוא במדרגה למעלה ממנו. רבי נחמן אומר, לפעמים יש אחד שהמקיף שלו, שמה שמחוצה לו, אצל ההוא שכבר הבין את זה, הוא מנסה להקיע את המקיף, הוא מנסה לבלוע אותו. זאת אומרת, יש אחד נגיד שעוד לא הבין משהו, הוא מנסה להכניס את זה פנימה, אבל את ההבנה הזאת השני כבר הבין, והוא מנסה להיפטר ממנה כדי להבין למקיף יותר גדול. כאילו מה שאתה עוד לא הבנת, הוא מנסה לשכוח, כדי להתקדם קדימה. ויש שכל שהוא בחינת מקיף לזה, ואצל האחר זה השכל הוא נמוך, יש שכל שהוא מקיף לזה, ואצל האחר זה השכל הוא נמוך אפילו מבחינת פנימי. זאת אומרת, יש עוד פעם, יש מצב שאתה מנסה להבין משהו והשני מנסה לשכוח, יש מצב שאתה מנסה להבין משהו והשני כבר שכח. כאילו מה שאתה מנסה להבין, הוא כבר הצליח להיפטר מזה, כדי להתקדם קדימה. מחמת שהוא במדרגה גבוהה ממנו הרבה, ועל ידי שמדבר אחד עם חברו בירת שמה מכניס בו דעתו, על ידי זה נכנס המקיף שלו לפנים וכן למעלה מעלה וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, ולמעלה מן הכל, מה יש בסוף? מה יש בסוף התהליך הזה? למעלה מן הכל הם המקיפים העליונים של חכם הדור, שהוא הרבי שבדור. שעל ידי שזה הרבי והחכם שבדור עוסק לדבר עם תלמידה ומכניס בעמדתו, על ידי זה נכנסים המקיפים שלו לפנים. רבי נחמן אומר שגם בן אדם שהבין הכל, גם הוא יש לו מקיפים. ועל ידי שהוא מלמד, יש לו מקיפים חדשים שנכנסים לו. אבל, מה הוא כותב? קודם כל הוא כותב ככה, והמקיפים שלו הם בחינת אריכות ימים ושניים. כי המקיפים שלו הם בחינת עולם הבא, שהוא יום שכולו רוב, כי שם הוא למעלה מהזמן. כי כל הזמן של העולם הזה, הוא לא, מה שהיה ומה שיהיה הוא כולו עין ואפס נגד יום אחד. אפילו נגד רגע אחד של עולם הבא שהוא, כולו, שהוא יום ארוך, שיום שכולו ארוך, ואין שם שום זמן כמבחינת למעלה מן הזמן. רבי נחמן אומר שאחרי שאתה מביא את עצמך, כבר נגמר אצלך הזמן, אבל הזמן, סדר הזמנים שיש שם זה מבחינת השגות של המקיפים. ומה שהסברנו פעם, וזה נקרא תכלית הידיעה וכו' וכו', כי מה שהסברנו פעם, שאחרי שאתה מגיע לסוף, עכשיו אתה בתוך האין סוף מתקדם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. זוכרים שדיברנו על זה? איך יהיה חלוקת השכר לעתיד לבוא? העומק של הכוס המלאה. כן, ואז הוא אומר, והוא אומר פה עוד דבר, והוא אומר פה עוד דבר מעניין, הוא אומר, גם, בעוד חלט, הוא אומר, גם, זה החכם הדור, צריך לדעת איזה מקיפים שהוא צריך להמשיכם ואיזה מקיפים שאין צריך להמשיכם. ובשביל זה יש דברים שאין רשאים לגלותם בפני התלמידים, כי אם מגלה את אותם דברים, ייכנסו מקיפים אחרים בתוך שכלו. ולפעמים אין צריך לקבל אלו המקיפים. רגע, עכשיו תקשיבו, עכשיו תקשיבו. בתוך דבריו, הוא בא ככה. כמו למשל, כשהרב מדבר עם תלמידו איזה פשט, שהרב מנסה להסביר לתלמיד שלו משהו, ובתוך דבריו הוא בא על איזה קושייה, תוך כדי שהוא מסביר לו פתאום יש לו איזה קושייה, ואותו הקושייה היה בבחינת מקיף אצלו, כי לא אדם ממנה בתחילה. רבי נחמן אומר שגם יש מסביבך גם תשובות, אבל גם שאלות.
גם להבין שאלה חדשה זה גם התקדמות. אם פתאום אתה מבין עוד שאלה, זה גם נקרא שנכנס לך מקיף. כי אומר, גם השאלה לא הבנת אותה, עכשיו פחות הבנת את השאלה, זה גם משהו. ותכף, עכשיו מה קרה קורה? ותכף כשנופל בשכלו זאת הקושייה, הוא אומר בפני תלמידו, ובתוך ש... ואז אתה, אוקיי, ואז אתה כאילו, יש לך את הקושייה, ואז אתה מסביר את השאלה, ובתוך כך שמסביר לו את השאלה, אז בדיוק נופל לך תירוץ. ואז אתה אומר לתלמיד את התירוץ. ואז אתה מגלה את התירוץ, נכנס לו עוד, עוד מקיף. של... ואז על ידי זה השכל שבא עליו אתה, עד הקושייה לדוכתה, עכשיו השאלה חוזרת עוד פעם. ועד רבה, אתה הקושייה חזקה ורחבה יותר מבחילה. נמצא שעל ידי שגילה תירוץ בפני התלמיד, על ידי זה נכנס בו מקיף אחר, אדם נוסף מחדש, שחזרה השאלה למקומה. יפה, רבי נחמן אומר ככה, תקשיבו, כמו כן, אתה הבנת את זה? נגיד שאתה מסביר למישהו משהו, ואז תוך כדי שאתה מסביר לו, פתאום באה לך שאלה, ואז אתה מסביר לו את השאלה, ואז באה לך תשובה, ואז אתה מסביר לו את התשובה, ואז פתאום באה לך שאלה יותר חזקה מהשאלה הקודמת. ואז אתה נכנס ללופ כזה. ללופ, זה אתה מקבל מקיפים, מה שאתה אומר. כן, אבל הוא אומר שמה ש... אתה מקבל סיכון חדש. נכון, נכון, אבל יש פה בעיה, מה הבעיה? קודם כל זה נכון, אבל מה הבעיה? כמו כן יש בהשגות, שיש דברים שאסור לגלות אותם. דרך אגב, אז הוא פרקטית. אני נגיד, פה לפעמים לא נכנס לאיזה נושאים, כי אני אומר לך, תקשיב, אין מפה מוצא. אתה רוצה מוצא, זה סיפור אחר, אבל יש לפעמים דברים מסוימים שאפשר להכניס אותך למלכודת. עכשיו אם אתה יודע מה מלכודת, אני נגיד יודע מלכודת, שאם אני אסביר לו ככה, הוא ישאל ככה, ישאל ככה, ישאל ככה, אני לא אסיים את זה לעולם. זה נקרא שלא להיכנס למקיפים האלה. עכשיו, כמו כן יש בהשגות, שיש דברים שאסור לגלותם, כי אם יגלה זה התירוץ בפני התלמיד, ייכנס לו מקיף חדש, אבל תשיבו עכשיו מה כתוב, שעדו יהיה קושייה חזקה ורחבת היום בתחילה, עד שיוכל להיכנס בהשגות מקיפים שהם למעלה מהזמן. יש לך כל השאלות והתשובות שאתה שואל, זה בתוך הזמן. אבל יש דבר שנקרא מקיפים שמעל הזמן, שיש לך מקיף כל כך גדול, שזה כאילו כל כך, שהוא מחוץ לזמן נמצא. עכשיו, מה זה אומר מקיף מחוץ לזמן? שאין הזמן מספיק לבאר הקושיות והתירוצים שיש שם. פתאום יכול לבוא לך איזה שכל מסוים, שכל הזמן בעולם לא מספיק כדי להסביר לך איזה קושיות ותירוצים שיש שם, כי הם למעלה מהזמן. יש כאילו שכלים שאתה יכול בזמן סופי לתת תשובה לשאלה. אבל יש שכלים מסוימים, יש עומק מסוים במציאות, שאם אתה מגיע לעומק הזה, כל הזמן שבעולם לא יספיק לך כדי להסביר לבן אדם את כמות השאלות והתשובות שיש בנושא שהוא שאל. כשאתה אומר כל הזמן שבעולם לא יספיק לך, אתה מדבר על... כל הזמן, לנצח נצחים, אם תשב עם עצמך, לנצח נצחים. שהזמן למסור אותך לא פונקציה בשביל הבנת השאלה. נכון, זה כאילו ממד אחר, זה לא משהו... נכון, שאין הזמן, תקשיבו טוב, עד שיוכל להיכנס בהשגות מקיפים שהם למעלה מהזמן, שאין הזמן מספיק לבאר הקושיות והתירוצים שיש שם, כי הם למעלה מהזמן. כי כל מה שהוא מגלה איזה שכל, קושייה או תירוץ, נכנס בו שכל חדש שהוא מבחינת מקיף כנ"ל, על כן, אם לא יהיה נזהר בדבריו לדקדק איזה דבר לגלות ואיזה לא לגלות, על ידי זה נכנס בקושיות ותירוצים שאין הזמן מספיק לבארם. על כן, מוכרח החכם לעשות סייג לדבריו, לדקדק ולהיזהר מה לגלות מה לגלות, באופן שלהשיג רק אותם המקיפים. ואז הוא מסביר, פה שאלוהים אמר למשה, אמר לו שתוק, כך עלה במחשבה לפניי. במובן שלפעמים התשובה זה שאתה צריך לשתוק. עכשיו, מה מהות הרעיון? מהות הרעיון אומרת שרק אם אתה מבין את מה שיש מעל הזמן, רק אז אין לך את השאלות שהזמן לא מספיק. ועוד פעם, יש שאלות מסוימות שהן כל כך קשות, שכל הזמן שבעולם לא תמצא תשובה. והדרך למצוא תשובה זה על זה שאתה יוצא מהזמן, ואז המוח שלך הוא יכול במכה אחת לראות את כל השאלות וכל התשובות, ואז אתה מגיע לאיפוס. אבל, בשביל להגיע לזה, אתה צריך להיות במקיף האחרון, שזו השאלה האחרונה. או פעם, יש שאלות קטנות. מה השאלה? לגנות לך. כן. אבל תקבלי סחרחורת, את לא יחד את הזמן לעזור לך. חזר על השאלה הזאת. לא משנה, מה שאני בא לומר זה כזה דבר. לא, תקשיבי. את עכשיו שוכבת במיטה ונשרפת. בסדר? כן. עכשיו יש לך בראש כל מיני שאלות. נכון. את צריכה, כשזה קורה לך, נשאל את עצמך, האם אני בכלל שואל את השאלה הנכונה? עכשיו, איך אתה יודע אם אני שואל את השאלה הנכונה או לא? תשאלי את עצמך,
אם אני אמצא תשובה לשאלה הזאת, האם אני חושבת שלא יהיה לי יותר שום שאלה? כי אם לא, את לא בשאלה הנכונה. דוגמה, נגיד, מה אני רוצה לעשות בחיים? מה אני רוצה לעשות בחיים? ואם תדעי מה את רוצה לעשות בחיים, לא תלך לתוך שום שאלה. אז תהיה לך עכשיו שאלה איך לעשות את זה. נכון? לא, אני שם את הדוגמה, נגיד, איך אני יותר לא מפחדת? איך אני יותר לא מפחדת? לא, יריב לא תפחדי, לא תהיה לך שאלה. וגם תשאלי שאלה אחרת. צריך, אלא אם כן, את אומרת איך אני לא מפחד באופן מוחלט, ואז אם את הולכת על המוחלט, אז אם, לא, אם תמציא תשובה, לא יהיה לך יותר שום שאלה. כאילו, כשאתה שואל שאלה, תשאל, עכשיו, תשאל שאלה שהיא מספיק חזקה כדי לסיים לך את החיפוש. קודם כל, זה לא השאלות שאת שואלת. זה שאלה שכשאת תשאלי אותה, את תמותי ברוב פחד מהשאלה. למה? כי את בעצם תראי שלא יכול להיות תשובה. כל שאלה שאת שואלת, כל שאלה שאת שואלת, יש לך עוד בלב אופטימיות או תקווה שאולי תמצאי תשובה. אז השאלות לא, אז את לא מפחדת לשאול. למרות שאת מפחדת, את אומרת, אולי אין לך תשובה. אבל יש שאלה מסוימת שאם אתה שואל אותה, אם אתה שואל אותה, אתה משתתק, כי אתה אומר אין תשובה. ואף על פי כן שואל את השאלה הזאת, ואתה רוצה למות מפחד? לא, רק על פי כן אתה שואל את השאלה, ואז אם אתה ממשיך לשאול את השאלה הזאת חזק למרות שאין לה תשובה, פתאום השאלה הופכת להיות תשובה. השאלה היא בעצם התשובה לכל השאלות בכלל. כל השאלות שפעם שאל, תשאלי, שאלו, ישאלו, ישאל לה, נשאל, ישאלו, יכולות לשאל, עוד לא נשאלו, אולי נשאלו. אם אתה שואל את השאלה הנכונה, שאין לה שום תשובה, זה מתהפך לך במוח לתשובה לכל השאלות האפשריות. אבל רק, כאילו, זה רק על ידי הבנה. זה רק על ידי הבנה והרבה שאלות. ועכשיו אני מסתובב הרבה שנים. מה הבנה והרבה שאלות? כאילו, זאת אומרת, להגיע לשאלה הזאת, איך מגיעים אליה? שואלים קצת שאלות, אבל יותר חזק. את לוקחת שאלה אחת, ואת תופסת אותה, ואת לא משחררת אותה, כשאת לא מוצאת לתשובה. אל תעברי הרבה שאלות. שאלה אחת, תבחרי שאלה. תופסת השאלה הזאת, את אומרת, אני אמצא לשאלה הזאת תשובה, בי לא תברח, בי לא תחמוק, ואף אחד לא שיח לי את הדעת, ואני לא פתאום צריכה ללכת לאכול, פתאום כאן בלי הגעת, פתאום בשאלה אחרת, כלום. השאלה הזאת אני ארדוף אחריה עד שאני אמצא תשובה. ככה השאלה הזאת תמשוך אותך אחריה, כאילו תמשוך אותך, היא בורחת, עד שהיא תמשוך אותך לתוך השורש שלה, איפה אמא שלה, איפה אבא שלה, עד שתגיעי לראשון, ושם תפגשי את השאלה הראשונה, תשאלי מה השאלה הזאת, וזה עובד, לא יהיה לך אותה שאלה. אבל מה שאתה מתאר פה עכשיו, זה השאלה לא רלוונטית, השאלה זה התהליך שאתה אומר בזה שאתה רודף אחרי השאלה, ואתה לא בורח, אבל אתה תשאל את השאלה, אז בעצם אתה מקבל את התשובה, אבל השאלה עצמה היא... אני לא אמרתי את זה, זה מה שאתה רוצה להבין, כן, בסדר, אני אבל לא אמרתי את זה. אז אני אגיד לך הפוך, לא משנה התהליך, משנה רק כסוף. אני רוצה להסביר. כמה פעמים יש לך שאלה שאתה מנסה לשאול את עצמך, ואז אתה מתחיל למצוא תשובה, אתה מנסה למצוא תשובה, ופתאום השאלה בורחת לך איכשהו, ואת עברת על איזה שאלה אחרת. בערך כל פעם. אתה מתחיל באיזה שאלה, פתאום הגעת על איזה חור אחר. איך הגעת לזה? אבל היית בשאלה הזאת. זה שואלים איך הנצרות שבחילה מהאהבה הגיעה לאינקוויזיציה. איך זה יכול להיות? אהבה, אתה אינקוויזיציה. לא, כאילו זה הרבה כיוון השני. אהבת האינקוויזיציה, לא? אהבת האינקוויזיציה. אהבה עד כדי אינקוויזיציה. אני מסביר עוד פעם, בפרקטיקה, אתה יושב עם עצמך לשאול שאלה, לדוגמה, איך אני משיג כסף בלי לעבוד? אתה מדבר בלי לברוח מהמחשבה, לא לעשות את המחשבה. דוגמה, אני נותן דוגמה ספציפית. לא, אני נתן דוגמה. אתה נתן דוגמה. שהוא אמר, אל תעבור נושא עכשיו. הנה, זה מה שאתה עושה. אני מסביר דוגמה. נניח שאתה שואל את עצמך, איך אני מרוויח כסף בלי לעבוד. שאלת את עצמך פעם את השאלה הזאת? לא טוב. לא, תקשיב טוב. ברגע שאתה תופס את השאלה הזאת, אתה לא משחרר אותה עד שאתה לא מוצא לתשובה.
ואתה לא שואל שום שאלה בעיקרון, את האמת האמיתית, אתה אמור לא לשאול שום שאלה אחרת חוץ מהשאלה הזאת. אפילו לא איפה אני אוכל עכשיו ארוחת צהריים, כלום. אתה עכשיו שואל את השאלה הזאת עד שתמצא לו תשובה. או עד שתהיה בטוח שאף פעם לא שואל אותה יותר. זאת אומרת, מותר לך לעזוב את השאלה, רק אם אתה בטוח שאף פעם לא תשאל אותה יותר. וזה לא משנה איזה שאלה, כל שאלה. כי אין דבר כזה, בוא נדחה את השאלה למחר. לא דוחה שום שאלה. יש שאלה, תמצא לה תשובה. ומותר לך לעזוב אותה, רק אם אתה אומר, אוקיי, אני לא שואל את השאלה הזו יותר בחיים. אתה יכול להיות בטוח בזה דבר? באופן יחסי תהיה בטוח. אבל אם אתה עדיין אומר, רגע, אני לא מצאתי תשובה, אני הולך לשאול את זה מחר, לא מחר, עכשיו תמשיך לשבת עד שתמצא תשובה. למה? כי זה נקרא להעמיק בתוך השאלה. אתה נגיד שאתה עצמך, איך אני אבחר לעצמי דוגמה, אוקיי? עכשיו, אם אתה רציני, עכשיו אתה יכול לשאול את השאלה הזאת, ובעוד שעה לשאול מי ניצח במשחק אתמול, אוקיי? זה לעבור משאלה לשאלה. אם שאלה מציקה לך, אתה תופס אותה, ואתה יושב עליה, וכולי וכולי. עכשיו, מה יקרה? השאלה, כל הזמן מנסה לברוח, זה כל הזמן מנסה לתפוס משהו, והוא בורח לך, בורח. עכשיו, לאיפה היא בורחת? איפה היא בורחת? היא מתחמקת כל הזמן, כל הזמן מתחמקת כזה. אבל אם אתה תופס את השאלה הזאת חזק, ואתה לא זז ממנה, השאלה הזאת בעצם מובילה אותך בסוף לשורש שלה. היא כאילו מושכת אותך כזה, כמו נגיד שאתה נאחז במשהו, והוא מושך אותך לתוך השורש שלו, לתוך המקום שממנו הוא בא, לתוך המאורה, אוקיי? לתוך המערה, ושם אתה בעצם פוגש את, את האימא שלו, את האבא שלו. מי הביא אותך לפה? מי הביא את השאלה הזאת בכלל לפה? אבל הדרך למצוא את השורש של השאלות זה לא שולחים שאלה ותופסים אותה. אבל גם להגיד לשורש של השאלה צריך לשאול שאלות מסוימות, לא? לא, הנה, זה מה שאמרתי עכשיו שלא. איך? מה אמרתי עכשיו? זה בדיוק מה שאמרתי שלא. קחי שאלה אחת ותנסי לפצח אותה, ואת לא עוברת לשאלות אחרות. זה הכל. זה אותו שורש תמיד, זה למה אתה עושה את זה? זאת השאלה, אז תיכנס פנימה, אל תעבור לי לשאלות נוספות. אם זאת תמיד השאלה, למה אתה פתאום שואל אותי שאלות אחרות? כי אתה לא נראה לזה. בסדר, לא עוד לך, הנה, גלגל אחרות עליי. נו, זה נראה לך רציני. זה לא חווה. שהוא לא חווה, אמרת שיש לך שאלה? שיהיה שורש של הכל? בעיניך? איך פתאום עברת לשאלה אחרת? למה פתאום שאלת אותי שאלות אחרות? כי ניסית לדלג. בסדר, תמשיך לדלג. דלג. בעיניך, איך במוח שלך עברה שאלה אחרת שהיא לא השאלה השורשית? אני לא מצליח לפתור את השורש. אז מה עושים? ממשיכים לנסות עד שמצליחים, לא עוברים לשאלה אחרת, שום שאלה. עד שמצליחים. יש בסרט... בעצם אתה נתקם בשאלה, אז עכשיו הוא נכנס כבר... רגע, מה קשה לך להבין? שאלה בין הדבר הזה כי... רגע, אני רוצה לתת דימוי. יש בסרט ג'קה סמוראי שהוא נלחם באיזה שד. השד הזה מוציא מתוכו כל מיני רוחות כאלה, וכל פעם שהוא מחסל, יש כאילו שד כזה, שממנו יוצאת איזה רוח של לוחם, והוא נלחם בג'ק, אם ג'ק מחסל אותו, פשוט הרוח חוזרת למקומה, מביאים רוח חדשה. וככה זה ממשיך. הסוס נשאר... תראו, הוא הולך, השד הזה, כאילו הרוח חוזרת לתוך השד המקורי, נחה, בינתיים יוצא אחד אחר להחליף, והיא נחה, ועוד 5 דקות היא תצא עוד פעם. ואז צריך למצוא פתרון, אי אפשר, כל פעם אתה תפתור, יבוא לך אחד חדש, אי צריך למצוא פתרון. מה שהוא עשה, הוא עשה טריק, כשהוא הורג את השאלה, את השד הזה, לא את השד, את הרוח שיצא מתוך השד, הוא תפס את הרוח שלו, כשבדיוק זה הלך לחזור חזרה, פנימה, תפס את הרוח הזאת, אמר אני עכשיו מחזיק בזנה ונכנס לתוך השד. ואז הוא נכנס לתוך השד, הוא הגיע לסורס לשאלות, עכשיו סגר את הנושא. זה הכל. עכשיו, מה את מבינה בדימוי? מה את לא מבינה? אם אני לוקחת, אתה אומר למשל, שואל את זה על כל דבר. אני לוקחת שאלה אפילו למה אני מאשן את סתם דוגמה. אני לא מבינה מה אני... מה אני אומר, איך? אני מסביר לך. אני מסביר לך. לקחת את השאלה למה אני מאשנת? נגיד. מבחינתך, השאלה היחידה שאת שואלת את עצמך מעכשיו עד הדרך חדשה זה למה אני מאשרת.
לא שום שאלה אחרת, לא למה אני מפחדת, לא איך אני לא מפחדת, לא איך אני זה, לא איך... כלום. למה אני מאשנת? עד שבוע תשובה. קבע בבוקר, למה אני מאשנת? ואז נגמרו כל השאלות בכל התחומים? אם היא תגיע לסוף, אם היא תיקח את האם היא ניגח את למה אני מאשנת הזה... הגיע לסוף. רגע, אנחנו לפני הסוף, אני רוצה להסביר לה, היא עוד שאלה איך עושים, איך מגיעים לסוף. אני מסביר לה מה זה נקרא להאחז בשאלה. את לוקחת את השאלה למה אני מאשנת, ונאחזת בה. את לא שואלת יותר למה אני מפחדת, את לא שואלת איך למה אני רוצה כלום. למה אני מאשנת? עכשיו, מותר לך לשאול שאלות נוספות, אבל למה אני מאשנת? זה קשור, אם לא, לא שואלת את זה. לא עוברת נושא, לא לעבור נושא יותר. כי אני מניח שאת לא שואלת את זה למה אני מאשנת, שאת עוד שאלות. אני רוצה לעשות ככה או ככה, לא שואלת את זה יותר, זהו, אי אפשר לקפוץ, כל מה לקפוץ, אי אפשר לקפוץ, צריך פעם אחת לסיים. למה אני מאשנת? או שזה לא מעניין אותי יותר למה אני מאשנת, או שאני מוצא תשובה ללמה אני מאשנת. אי אפשר לדלג כל הזמן לנושא לנושא. ואז לא נצטרך לבוא לכאן יותר, כי נדע הכל? לא תצטרכי לעשות יותר כלום, לא שלא תצטרכי לבוא לפה, אתה לא תצטרכי לאכול ארוחת בוקר. לא תצטרכי כלום. זאת אומרת, היא גם לא שמצא לשאלה. את לא צריכה יותר כלום. כלום, בשום נושא. בשום נושא. אז יהיו גם סוף החיים? מה יקרה אז? אז יהיה גם סוף החיים. אתה בטוח למה שאתה אומר? כן. למה? כי עכשיו את אולי מפחדת, את אומרת, אה, אתה לא רוצה בסוף החיים. לא, לא, בכלל לא. להפך, אני אומרת שאני הולכת ליישם. אז תתחילי לחיות. אני הולכת ליישם. מה אתה אומר? אז תתחילי לחיות. אז זה תהיה הפעם הראשונה שאת קמה בבוקר, ואת לא חייבת לעשות כלום, את מחליטה מה את רוצה. פעם ראשונה שאת בוחרת מה אני רוצה לעשות לפי מה שאני רוצה, לא לפי מה שאני חייבת. לא משהו בדין לראשונה. פעם ראשונה בחיים שלא תהיה חייבת יותר כלום. עכשיו תסביר למה... אז תהיה כתב תחי כמו בן אדם. עכשיו בן אדם, קל, עושה מה שהוא רוצה. למה זה קורה? למה אם אני שואלת את אותה שאלה ומגיעה לשורש של הדבר, למה אז נגמרים כל השאלות? למה בשאלה הזו מתרכזים בעצם כל השאלות? אוקיי, אז מה, אוקיי, קודם כל ברמה הלוגית, קודם כל תקשיבי, מה שאני אומר לך זה, את שואלת למה, אני אומר שזה ככה, זאת אומרת זה ככה, אני יכול להגיד לך גם מה השאלה הראשונה, השאלה הראשונה, אם אני בטוחה, שיש הבדל בין יש לאין, זה השאלה הראשונה, בין יש לאין, השאלה הראשונה של כל השאלות, זה מה אני באמת יודעת, או האם אני באמת בטוחה ש... זו השאלה הראשונה של כל השאלות. ואם את שואלת אותה באמת, אז נגמר כל השאלות. את מגיעה לאמת המוחלטת, ואין שום שאלה. כן, אתה שואל על יש להם זה. דרך זה שאני אשאל את עצמי, נניח, למה אני מאשנת, או למה דרך זה? אם את תחפרי עם השאלה הזאת, למה אני מאשנת, למה זה ככה, למה זה ככה, למה זה ככה, למה זה ככה, למה אני מאשנת, עד שבסוף תגיעי לשאלה כל כך עמוקה, שתשאלי את לכן, אני בכלל מאשנת? אולי אני לא מאשנת. ואז תגידי רגע, אוקיי, אז אולי אני לא מאשנת, אז עכשיו השאלה היא למה אני לא מאשנת. בסוף צריך להבין מה זה בכלל מאשנת. שואלת, למה אני מאשנת? מה זה מאשנת? מי השואלת, אתה אומר? לא, לא מי השואלת. לא, לא מי השואלת. יש שאלה... תקשיבי, נכנסים פנימה, מגיעים לשאלה הראשונה של כל השאלות, שזה בעצם לשאול מה האמת, או מה אני בטוחה, או מה אני יודעת, או האם אני יודעת, או שאלה כזאת מהותית, ואז נשמע כל השאלות. תנסי, אם תצליחי, תתקשר. למעשה יש דוגמאות מהחיים שלנו, דוגמאות מגבילות של שאלות ששאלנו אותם, והטרידו אותנו, הגענו לתשובה והם לא עולות יותר. באופן אחד, לא עולות באופן יחסי, התשובה הזאת לא עולה יותר. כן. אבל זה לא תשובה אחרת. אז אתה אומר שהמצב הזה הוא לגבי... אני אומר שאת מקיף כללי לכל השאלות. כן. כלומר, אוקיי, יכול להיות שכל החיים לא יספיקו לקבל את התשובה? מה את אומרת? שיכול להיות שגם כל החיים לא יספיקו כדי לקבל את התשובה? אם את שואלת את השאלות הלא נכונות... לא, רק שאלה אחת אני אשאל. אז אם תשאלי אותה פעם אחת, ברצינות, תקבלי תשובה, היא תהפוך להיות תשובה בכלל. שזה הגיוני, אבל למה היא השאלה הכי גדולה? כי אין לה תשובה. ולכן היא התשובה. זו שאלה שהיא כל כך גדולה, שאין לה תשובה. אין לה תשובה. זה בעצם ששני הכוחתים אחד. מה זה השאלה הכי גדולה? שאתה בו זמנית מוכיח שני דברים הפוכים. קודם כל נסביר אותם בהיגיון, בלוגיקה. השאלה הכי גדולה היא בעצם שאלה שבה אתה מוכיח לעצמך בו זמנית שני דברים הפוכים ב-100%.
ואז אתה שואל איך זה יכול להיות. שגם יש הבדל בין השם, וגם אין בין השם. אתה בטוח בשני דברים הפוכים בו זמנית, ואתה שואל איך זה יכול להיות. רגע, אתה כן. עכשיו, ואם אתה מגיע למצב ששואל את מחד השאלה כל כך קשה הזאת, שני דברים הפוכים איך זה יכול להיות, אין תשובה לשאלה הזאת, זה לא יכול להיות. ולכן מה המסקנה? שאתה צריך לשבת את המוח שלך. מי עושה את זה? שהדרך היחידה לצאת מהפרדוקס זה רק אם אתה משנה את המוח שלך. ואז אם אתה מסתכל יותר על השאלה, המוח שלך פתאום מתחיל להשתנות. אבל אתה אומר שבכל יש לך מוח שחושב בצורה מסוימת. אני חוזר בי מכל מה שאמרתי, תקשיב. יש לך שכל שחושב, יש לך מוח שחושב בצורה מסוימת. והמוח הזה, אתה יכול לגרום לו לחשוב בצורה אחרת. לשנות את כל תפיסת המציאות שלך, עד שלא יהיה הבדל בין הזה בחמישה דברים, שאין הבדל בין יש לעין, שאין הבדל בין הבדל אחר. כל החמישה דברים האלה, אתה לא זוכר מה. אם אתה יודע, אתה לא צריך לזכור מה. עכשיו, איך אתה מגיע למצב שהמוח שלך מקבל תפנית חדה ומתהפך? על ידי שיש שאלה מסוימת, שככל שתשאל אותה יותר, היא בעצם תעקם לך את המוח. אתה מבין? יש שאלה, שככל שאתה שואל אותה יותר, המוח שלך מתחיל להסתובב. אבל ב-100%, אתה לא משתגע ב-70%, אתה משתגע ב-100%. משהו חדש נהיה. משהו חדש לגמרי, כאילו תפיסה חדשה לגמרי, חדש לגמרי. זה לא משתגע, בצד השכל אתה משתגע. לא, כאן קוראים לזה בביזנס שלנו, אתה אומר להשתגע, אתה לא אומר להשתגע, זה משתגע לך. אתה אומר לצד של אתה מודע, הכל מאוד עכשיו, אני מדבר. עכשיו, התפיסה שלך משתנה לגמרי, אוקיי, עכשיו איך עושים את זה? על ידי שאתה צריך להסתכל כמה שיותר על השאלה שאין לה תשובה. עכשיו, אני אומר עוד פעם, יש שאלה שיותר קשה מכל השאלות. לשאול איך אני עושה, מאיפה, מי, מה, מו זה שאלות קטנות, זה אפשר לתת תשובות. אבל יש שאלה שלא יכול להיות, אתה כאילו רואה במו אליך שני דברים הפוכים, אתה אומר, זה לא יכול להיות. וככל שאתה מסתכל יותר על השאלות האלה, ככה המוח שלך מתחיל להבין שכן, זה יכול להיות. ואז אתה מתחיל לתפוס שני דברים הפוכים. זה נקרא השאלות של החלל הפנוי? כן. אז למה לא תעשה רשימה של שאלות שלך? עשינו את זה הרבה טעמים. לא, רשימה אחת. אני אסביר לך מה הבעיה. אסביר לך. קודם כל יש בספר את כל השאלות. אסביר לך מה הבעיה. הבעיה היא שכדי להבין את השאלות אתה גם צריך שכל. אתה צריך להבין בכלל שיש פה בעיה. גם להבין את השאלה צריך שכל. אתה יודע כמה שכל צריך כדי להבין את השאלה בכלל? צריך להבין שיש פה שאלות בכלל. אני מסביר לך, שככל שיהיה לך יותר שכל, ככה השאלות שיהיו לך במוח יהיו יותר פרדוקסליות. אתה יודע שזה נכון, כי באופן יחסי פתאום השאלות שלך יותר פרדוקסליות. מה זה של הפרדוקסליות שפתאום נראה, רגע, זה ככה או ככה, רגע, זה אני או לא אני? רגע, זה גם אני, זה גם לא אני, רגע, אני חושב שאין סיבה, אני חושב שאין סיבה, אבל איך יכול להיות? אבל אם יש זה ככה, אם אין זה ככה, אז זה הפוך. ככל שאתה נכנס יותר לשאלות האלה, בסוף אתה מגיע שאתה בטוח ב-100% בשני דברים הפוכים, ואז בעצם קיבלת את התשובה. עד שלא הבנת את השאלה ב-100%, אתה עוד לא הבנת מה קורה, אתה עוד לא סבור מה קורה פה. בסוף, הדבר שנראה לך השאלה הכי גדולה, תגיד, זה לא שאלה, זה ככה, זה וזהו. זאת התשובה בכלל. אבל אתה כל כך תהיה בטוח בדבר להיפוכו, שנגמר כל השאלות. ואז כאילו שבא לך לשאול שאתה אומר, מה אתה אומר לשאול את השאלה? לא בא לך לשאול שאלה יותר. אני בא לך לשאול שאלה, אתה שואל אותך ככה בלי טעם. אבל זה לא נכון. זה לא נכון. לא, כי מה הוא מפספס? הוא אומר, טוב, אם בסוף תבוא לי שאלה, אני אגיד מה טעם. לא, בסוף אין אפשרות יותר לשאול שאלות, נגמר. אם בכל זאת תצאו שאלה, אז היא תהיה קיימת שם למרות שאין שאלה. בסוף אין אפשרות יותר לשאול שאלות. ואם בדרך כלשהי תבוא שאלה, אז היא תבוא. ולא צריך להעיף אותה, כי אין שאלה באמת, אז היא יכולה להישאר שם. כשיש שאלה שאתה חושב שהיא שאלה, אתה מנסה להיפטר ממנה. אבל אם בסופו של דבר נותן לך שום שאלה, ותבוא שאלה לבקר, אתה אין לך בת שיכולה להישאר. מה הבעיה? בכל מקרה לא שאלה. אתה יודע שהיא לא שאלה. הדוגמה עם הרעב, זה אומר שאנחנו לקחת את
עושים את ההפכים? איזה רב? שמצד אחד יש סיבה, מצד שני אין סיבה, יש אקראיות. נכון, אבל השאלה היא, כמה אתה מבין את מה שדיברתי קודם? זה נכון. השאלה כמה אתה מבין את מה שדיברנו. מה שדיברנו קודם על הרעב. מה הוא שם? הוא אומר שהקטע עם הרעב, מה שדיברתי קודם, שכדי לאכול אתה צריך לחשוב שזה אקראי, או אתה צריך לחשוב שזה סיבתי. בו זמנית אתה צריך לחשוב שזה דברים הפוכים. מה שאמרתי לו, אתה כל כך רחב שאתה חושב שזה דברים הפוכים, ואחרי אתה הולך לאכול. עכשיו, הוא אומר, הנה, זה דוגמה. נכון, אבל השאלה אם אתה באמת מבין את זה. באמת, כשאתה הולך לאכול, אתה רואה שזה דברים הפוכים מול העיניים. יש הבדל, בגלל החוסר השלמה, בין דבר והיפוכו, אנחנו בקונפליקט כל הזמן, ואתה מדבר על משהו שאתה רואה את זה, ואתה מקבל את זה כמו שזה. לא, ככל שתראי יותר טוב את הקונפליקט, ככה בעצם תציב הקונפליקט, זה מה שאני מנסה להגיד. שזה גרון יהיה קונפליקט. נכון. אוקיי. אבל אנחנו נמצאים בקונפליקט, כי אנחנו לא הגענו... כי את עוד לא מספיק נכנס לתוכו. כאילו... אני מנסה לקרוא אחרי ממנו כל הזמן, כי האמת היא שיש קונפליקט. והאמת היא שאם תבין ב-100% שיש קונפליקט, אז זה לא קונפליקט כבר, כי זאת המציאות. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה לראות את הקונפליקט, לא רוצה להיכנס לקונפליקטים, לא רוצה להיות דברים שעושים לי קונפליקט, אז אתה נסה לברוח מהקונפליקט, מאיפה אתה בורח? מהמציאות, אז אתה בבעיה, בלופ. זה הבנה אחרת לגמרי, בין להבין את זה שיש קונפליקט שהוא תמידי, זה לחקור את זה לעומק ולהגיע למקום שזה חוויה כבר שונה, זה משהו אחר. זה ברור, זה אני מדבר. זה לא שאת יודעת שזה... לא, שאת רואה במו עיניי. את במו עיניי כל פעם שאת מוציאה מילה בפה, את רואה שני הפכים. כל מחשבה שעוברת לך בראש, את רואה שני הפכים. כל רגש, את רואה שני הפכים. אוקיי. כאילו, הדבר שאת הכי מפחדת ממנו, זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות. נשאר בגדר קונפליקט? מה? נשאר כמו שאתה אמרת, הסכר הזה שזה מחויב, אז זה כבר לא קונפליקט. אם ידעת לזה, זה סדר מדיון. אז כמו שאתה אמרת שיש סיבה לזה שאתה אומר יכול, וזה מחויב שיש סיבה, אז זה מה שיש, אפשר להתווכח עם זה. מה? שמקודם דיברת על זה שמחויב שתלך לאכול, שיש סיבה לזה שאתה אוכל. גם אפשרי. גם אפשרי וגם יש סיבה. אמרת שאם יש סיבה, אז זה כבר היה להגיד אפשרי גם אין בעיה. אז אני הולך להקטע שיש רק סיבה, אז אם יש רק סיבה וזה מחויב שיש סיבה, ויש תוצאה, אז מה אני יכול לעשות עם זה? אז גם עם זה אין לי מה להתמקח. מה, מה? לבד דבר מושל? גם אני לא. אבל, אני הבנתי שלאושול לא יביא מושל. רק כזה להפוך את זה לבחויית, יש סיבה. לא, אני רוצה להגיד משהו. בוא תבין, זה נכון לדבר. אתה יכול להרוס לי. זה נכון לדבר לך, זה נכון לדבר כולם, תקשיב. אתה שואל שאלות מאוד מעניינות. תודה. אבל, השאלה עד כמה אתה מבין מה אתה שואל. אני לא, זה לא מצלנות, זה לא מצלנות. כמה אתה באמת, שאתה אומר יש קיר, אתה רואה קיר, רואה. שאתה אומר, רגע, אם יש סיבה, אם אין סיבה, אתה רואה את זה כמו הקיר, זה ברור, כאילו אתה ממשש את זה כמו... אם אני מבין את זה ב-100% לא הייתי מדבר על זה. למה, אני מבין את זה ואני מדבר על זה. לא, אבל אני לא. אמרת, אם הייתי מבין את זה, לא הייתי מדבר על זה. אני, אבל... איך אתה יודע, אולי אם הייתי מבין את זה, עדיין הייתי מדבר על זה? יכול להיות. אז למה אמרת, אם הייתי מבין, לא הייתי מדבר על זה? כן, עובדה שאמרתי. אז מה? שאלתי למה, אבל... זה עובדה, אבל שאמרתי. טוב, תשתדל לא להגיד, תשתדל לא להגיד דברים שאתה לא בטוח בהם, אוקיי? זה הכל. אבל אי אפשר להיות בטוח בגלל, אם לא להגיד כלום. את בטוחה בזה? למה שמתי לב? תחום, זה לא תגידי כלום, חסך חלק גדול מהבעיות. רבי נחמן אמר, עד שלא תיקנת את המוח שלך, אסור לך לדבר. ככה כתוב בליקוטי מורן, הדיבור אסור, אסור לדבר, עד שלא תיקנת את המחשבה. עד שלא תיקנת את התיקון הכלי, אסור לך לדבר בכלל. מה את מדברת? מה את מדברת? אולי אתה לא צריך להגיד הפוך. עדיף לא לדבר. מצד שני, אולי צריך לדבר, אבל את לא מדברת מספיק. אולי צריכה לדבר יותר. אולי, אולי. אבל אם אתה בודק כל הזמן את ההפך, איך אתה יכול להישאר עם שאלה אחת ולא לסוף? כי זאת אומרת שאתה שואל שאלה אחת, קופץ לך ההפך, אתה בודק את ההפך, אתה לא נשאר עם הדבר לסוף. כן, אבל השאלה היא, כשאתה בודק, השאלה אם אתה באמת נכנס פנימה, כי אתה לא נכנס פנימה, אתה בורח את הצדדים. ואיך אני עוד, הוא אומר, אתה מה אתה אומר? אתה מה אתה אומר? לא. כשהוא שואל שאלה, הוא אומר, אבל אם אני כל פעם נכנס פנימה, אז אני עוזב לשאלה הקודמת. נכון, אבל אז הוא אומר שעזב את השאלה הקודמת, אם היא חזרה אליך אחרי יומיים, אז לא באמת נכנסת פנימה. אתה הבנת? לא. תגיד שאתה שואל שאלה, אוקיי. ונכנסת פנימה, בעצם עזב את השאלה. נכון. שזה טוב.
אז למה אני אמרתי, תחזיק את השאלה, אל תעבור נושא? כי כשאתה שואל שאלה, אם אתה עובר נושא, אתה עובר הצידה, אתה לא עובר פנימה. אוקיי. עכשיו, איך אני יודע שעברת הצידה ולא פנימה? כי השאלה חזרה לך אחרי יומיים. אם באמת שהיית שואל את השאלה, אני נכנס פנימה, אז איך היא חזרה עוד פעם? כבר היית בפנים, מה שאלת אותי עוד פעם? בחוץ. אלא מה? כנראה שאתה לא באמת נכנסת פנימה, אתה ברחת החוץ, אתה ברחת הצידה. נכנסת פנימה. לא מסכים. אני אתן לכם דוגמה. אני אתן דוגמה, אני אתן דוגמה. מישהו לוקח מקל מרביץ לך. אתה, מה אתה עושה? מנסה להיפטר מהמקל. לא מצליח, מנסה להיפטר מהוא שמרביץ לך. עכשיו. לא מנסה להיפטר, מי שלא רוצה איזה שהוא יפצה. רגע, רגע. אוקיי, דוגמה, דוגמה. עכשיו, אם הבנת שמי ש... אם אתה לא מבין שמי שמרביץ לך זה מישהו, אתה מנסה להילחם במקל. אבל אם אתה מבין, אם אתה רואה את מישהו ששולח את המקל, אתה מנסה להיפטר מהמקורי. עכשיו, אם לדוגמה, אני מראה לך שמישהו מחזיק את המקל, וראית את זה, ואתה מנסה להיפטר מהוא שמחזיק את המקל, כי הבנת שאם לא תיפטר ממנו, לא תיפטר מהזה. זה נקרא שהגעת לשורש, נכון? כן. אבל אז לא יכול להיות שאתה פתאום תנסה עוד פעם להיפטר מהמקל, כי כבר הבנת שאין מה לטעם להיפטר מהמקל. אני פתאום אחרי יומיים קפץ לך רגע, איך אני נפטר במקל, זה אומר שאתה לא באמת נכנסת פנימה קודם. כי אם באמת במו עיניך ראית שזאת הבעיה, איך פתאום הגעת לי לשאלה אחרת? זאת אומרת שמותר לך לעזוב את השאלה רק לטובת שאלה שתחליף באופן טוטלי את השאלה הקודמת. זאת שואלת למה אני מאשרת, מותר לך להחליף את השאלה הזאת לשאלה אחרת בתנאי שהשאלה למה אני מאשרת לא מופיעה יותר. אני אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה, אתן דוגמה. נגיד שהיא שואלת את עצמה למה אני מאשרת, ואז היא מגיעה לשאלה למה יש לי רצון לאשר. למה אני מאשרת? כי אני רוצה לאשר. אוקיי, למה אני רוצה לאשר? למה יש לי רצון? למה יש לי רצון? עכשיו סתכלו. מותר לך להחליף את השאלה למה אני מאשרת לשאלה למה יש לי רצון, בתנאי שאת לא חוזרת יותר לעולם לשאלה למה אני מאשרת. התקדמתי לא לחזור אחורה. לא, כי אם פתאום את חוזר לי למה אני מאשרת, זה אומר שלא באמת הבנת את הפנימה, כי מה פתאום חזר לי למה אני מאשרת? מה, לא הבנת את הקודם? עכשיו, אם בן אדם שואל למה אני מאשר, ונכנס, ואחרי שלושה ימים לא פעם שואל למה אני מאשר, למה? כי הוא לא באמת נכנס פנימה, הוא עבר לנושאים אחרים. פתאום הוא נכנס פנימה ויצא החוצה איכשהו. יצא החוצה, לא הבין מעלה, סבבה. אבל למה הוא חזר עוד פעם לשאלה למה אני מאשר? אני צריך להמשיך מאיפה שאני אצר את הפעם האחרונה. נכון? נכון או לא? נכון או לא? נכון. אם הבנת שאתה חייב לעבור דרך הדלת הזאת, ואת אומר, אוקיי, לא יודע מה, אז אני אעבור משם, ואת צריך להגיע לשם? אם אתה הולך במדבר, ואתה חולה, ואין לך תרופה, האם זה הגיוני שבגלל שאין לך תרופה, אתה תיקח מקל ותתחיל להרביץ לעצמך? זה דיוני? כן? כי אתה אומר, תראה, אין לי תרופה, אז אולי אם נרביץ לעצמו, אולי אני אברים. או שאני אמור, אני אשתרביץ. מה זה קשור? מה זה קשור למה שאתה עונה? לא, כי אני אומר לך, למה אתה עובר נושא? כי לא מצאתי תשובה לשאלה שאני רוצה למצוא לתשובה. לא, אתה שאלת למה אני חוזר אחורה, כי הדלת מעולה. אבל, כי לא הבנת שאתה חייב לעבור דרך הדלת. למה אתה חוזר אחורה הבנו? כלומר, פעם הבאה שאתה מנסה להיכנס עוד פעם, מה פתאום הלכת לדלת אחרת? אם הבנת שזאת הדלת, איך הגעת לדלת אחרת? בקיצר, אם שאלת חוזרת... אם אתה צריך לעבור דרך דלת מסוימת, ולא מצאת התשובה, אתה יודע מה אתה צריך לעשות? להתנחל ליד הדלת ולישון שם. אמת או לא אמת? במציאות, אם אתה אומר, אני חייב לעבור מהדלת הזאת, מה עושים? אוקיי, פה עוצרים. עוצרים פה. תשתישן, תאכל, תשתה שם. כל פעם שאתה קם בלילה, אתה ממצמץ, אולי אפשר לעבור דרך הדלת. זה מה שאתה חולק בלילות. מה זה ממצמץ? בלילה, כשאתה מתעורר מהשינה כזה, רגע, למה אני רוצה את הרצונות שלי? ככה. אז אתה נרדם. אוקיי, קם. למה אני רוצה את הרצונות שלי? נרדם. זהו, ככה. למה? זה נקרא לשון ליד הדלת. כאילו זאת הדלת, ואתה עכשיו מתנחלת לשם, זהו, אני עכשיו נכנס פנימה. אבל איך אני יודע שהתשובה היא לא ככה? אה? איך אני יודע שאולי כמו תחיל את התשובה? יכול להיות שזאת התשובה. זאת אומרת, באים בכלום וזהו. אוקיי.
אם זה מספק לך, אז זה יפה חיפוס. אבל זה שלא סיפק, חזרתי אחורה. נכון. זאת התשובה, למה אתה שאלת, איך אתה יודע שזה לא התשובה? הבנת מה זה נקרא להתנחל על הדלת? הבנת מה זה להתנחל על הדלת? מה אתה הבנת? לא, זו מהשאלה הזאת, עד שאתה מקורא על התשובה. שאם אתה קם באמצע הלאה, כמו אומרים, אתה צריך שגם באמצע הלאה שאירו אותך תדע את התשובה, נכון? באמצע הלאה, אינסטינקטיבית, שאתה קם, מה עובר לך בראש מחשבה ראשונה? השאלה הזאת, השאלה הזאת. אם אתה בשל, אם נגיד אתה רעב, אתה קם ממש רעב, אתה קם בבוקר, מה הדבר הראשון שאתה חושב עליו על אוכל? מה הדבר שאתה חולם עליו? אוכל. ואם לא אוכלת כל היום ונרדמת עוד פעם, מה הדבר שאתה חולם עליו? אוכל. מה הדבר שקמת? אוכל. ובסיוטים, על מה אתה חולם על אוכל? ושקמת, מה אתה חולם על אוכל? אם שואלים אותך בלילה, מה אתה רוצה? אוכל. כמו בהישרדות, לא כמו בהישרדות נגיד. אתה אומר, חולם על אוכל, דמיין על אוכל, פתז על אוכל, כל אוכל, אוכל, דוגמה. ומשתלט על כל הזמן אוכל. נכון, בדיוק, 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 אותו דבר. בדיוק. אבל אם פתאום אתה... כשאני מעיר אותך באמצע הלילה, אתה פתאום מתחיל לחשוב לנושאים אחרים, אז אתה לא רעב. עכשיו זה נקרא להתנחל ליד השאלה. שאתה נכנס פנים, למה, למה, למה. עכשיו רבי נחמן אומר, יש עוד דבר, יש עוד דבר בליקוטי מוהר"ן, שהוא מסביר על המקיפים, רבי נחמן אומר, על המקיפים, אם אתה רוצה להוליד מקיפים, לא, הוא אומר אתה צריך לצעוק. איפה זה כתוב? כתוב.